прибора, блядь. חצר לוד, שומע? שומע. בורי, דוברי אוטרה, 2606 מ-12. אני מגיע להתקדם עד הצפון, היציאה? להתקדם עד הקלוץ' האחרון? בוקר טוב, בוקר טוב. אני כבר התחלתי לזוז. בדקה 90 הסתדרתי. מתקרב לסימנור יציאה. תודה, המשמרת בוקר טוב. נוס מסייתה. אני לא יודע. אני מה יעלה. שדות. שרון, שומע? דרום 2 עם שומע 2606 מחצר, אני מוכן. זה סימן קלדושן זה. קיבלתי. איך סנאו? Можно свет в кабине выключить или фен? О. Такая хуйня.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.